אני חנן המקפיץ, מחזיק בסיגינס זמן ממוסך רגליים ראש. הרגל היא רגל האלוהים. המוח הוא מוח יהודי. הכדורגל הוא כדורגל מעולם אחר. למה? אוקיי, זה חנן המקפיץ. והיום אני אסביר לכם איך מצאתי אותו בים. בתל אביב. כן, סיפור ארוך. הכל התחיל שנפגשתי בים עם צוות ים. כן, אז אני פה בתל אביב בחוף הים חנן? מה הוא עושה פה? מה נשמע חנן? בסדר, אני בסדר. סבבה. זה באמת תענוג לראות אותו. בוא תצלם אותי גם. ופה חנן איתי, ומה אתה עושה? מה אתה עושה למחייתך? אני עובד במפעל ייצור מגעים מודפסים. וואו, ויש סיבה לכדור פה? מה פשר העניין? אפשר לדעת? מה פשר העניין? אז בדיעבד לא ידעתי מה פשר העניין, אבל עכשיו אני יודע הכל. אמא שלי, תראי אותו. זאת, צלם איתם. ישר. אחלה חיים. יאו ורדי, בבא סאלי. כן, זה היה חנן המקפיץ. אני הייתי חנן המקפיץ, סבת שלום לכולם. עוד שלום. זה היה סשן הקפצות מרשים של חנן המקפיץ. זהו. חזרנו מהים חברים, ואני פה עם אוריה. אנחנו פה עכשיו רואים. וואו! אקו 2K. אקו 2K, אחי. אקו 2K. מה לקרוא אותם מפה אחי, אני מכניס אותו לתוך האודי הזה. זה מטורף מה שאתה יכול לעשות. היה כיף בים, אבל הגיע הזמן להיות ריאליסטים. העיר הזאת לא בשבילי. אנחנו חיים בעידן... טוב, מספיק עם השטויות. אני חושב שהגיע הזמן להציג אחד את השני. זה קובי, ונופל לו דברים מהכיסים. זו שירה, והיא ממש דומה לחנה, ממש קופי, העתק, משהו יפה, הייתי שם אותם שתיהם, יפה לאינטרפול. שמי הוא שירה. כן, ושמי הוא יעקב. שמו יעקב. שמו הוא חנן המקפיץ. אני וחנן תאומים זהים. כפי שאתם רואים, אתם יכולים לראות פה. כפי שאתם רואים, לא קשור. אני חנן ואני נראה כמו שירה. תסתכל ככה. חצי כוס חם על הפרצוף, אתה יודע, בא לי עכשיו, אתה יודע, אני צולל להם כוס. תן לי, אני עד שהיא לא מושכת אותי, אבל אין לי שערות. אמרה לי אחת, קובי, אתה זיינת אותי עם הלשון כמו שגבר לא זיין אותי עם הזין. זה ממש מרשים. וכמובן שאין יציאה בתל אביב בלי הכרזה על המדינה. אני עליתי לאמבולנס חולון, ישירות לתל אביב גופה. אני חוזר אליך, אני פשוט פה עסוק באמצע כוחות חיר דרך הנחיר. מדינת... כאן תקום מדינת ישראל! מדינת יהודים, איזה יהודים? הכל פה חרא חולר, אין יהודים פה, אין אף אחד פה. מה אתה מצמיד את זה לפרצוף? תראה לך איזה כפה עם הטלפון. עכשיו אני עומד ככה, אתה יודע למה? זה היה יום מדהים, באמת שזה היה יום מושלם. אבל אני חושב שזה היה יותר מלמד מהכל. תודה תל אביב.